אוקיי, מי יכול לספר לי משהו שקרה לו, שהיה לו מעניין, שהוא קיבל, שראה? כן. ואני רואה מהרבה סבא לתת, ושבר העיף מה שמעת, מה זה? דברי פשוט, דברי, לא כאילו עוד ועוד. ושאלה, אני נשאר אותי כל פעם, המטרה שלה בהירות. היא רוצה בהירות, אז באמת, היא לא רוצה בהירות מכל ה... רגע, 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 רגע. אז זה המקום שבו אנחנו מלהיות שובים, הופכים להיות שופטים, ובעצם אנחנו אומרים למטופל שלנו, יש סיפור כזה. אמר רופא שהוא אמר יש לי, אני מתונה. אמר לו, מתונה? אמר לו, טוב, אמר לי, אין מה לעשות. אמר, מה זה אין לך מה לעשות? את חייב? חייב לעשות. אמר לו, תקשיב, אין מה לעשות. אתה חייב, אתה רופא. אמר לו, יש לי היום משפחה. זה היה בדיוק ינואר, והיו בשוויץ, היה שם שוויץ. ובמה זאת, אין לך מה לעשות, תתקלח במים חמים. יש תמיד מים חמים בשוויץ, כל הזמן זה. ותצא החוצה. תרום, כיום מבדיחה. ולא לדאוג, כי השוויצר הולכים לישון ב-4, אני לא יודע למה. כל חשוך שם, לא יודע, לא יודע, והסיפור, אולי שנת חורף, לא יודע מה. החנויות נסגרות ב-4, לא, נפתחות ב-11, לא ראיתי דבר כזה בחיים, לא הזמן אותי כבר. אבל, זה מה שהיה. בקיצור, הוא יוצא החוצה, יוצא החוצה, תנשום את אוויר ינואר הקר לתוכך. אמרנו, אבל אז דוקטור, אז אני אהיה... יהיה לי דלקת ריאות. אמר מעולה, ואז לזה יש לנו פתרון. אוקיי, אז מה שאני רציתי להגיד בעצם זה את הדבר הבא. תראו, כל הסיפור, כל הסיפור, מי ששאל אותי מה אנחנו עושים אחרי שהגענו לתמונות, לתחושות, אז אמרתי, כל העולם של NLP זה בעצם טכניקות. זה טכניקות שעובדות עם VAK בכל מיני רמות. אנחנו נדבר על זה בשיעור האחרון. נעלה את הטכניקות של NLP ונראה לכם איך הכל קשור למה שעשינו. מה הבעיה ב-NLP? שאנשים יודעים הרבה טכניקות, הם לא יודעים מתי להשתמש ואיפה. מה שאנחנו נעשה כאן, לדעתי זה באמת עדנה חידוש בינלאומי, שאנחנו נלמד אתכם איך להגיע לפינפוינט, איך להגיע לדבר שאתם צריכים בשביל להשיג את האינפורמציה שאתם צריכים בשביל לעזור למטופל שלכם להשיג את התוצאה שלו. אוקיי? אחרי שתשיגו את האינפורמציה, יהיה לכם ברור את התמונה, את הייצוג המנטלי, את הרגע שזה עושה, אז אפשר לעשות סוויש, אפשר לעשות מיטוט אוגונים, אפשר לעשות כל מיני כלים של NLP. אבל לפני זה אנחנו צריכים להגיע פנימה לתוך העולם של הבן אדם. עכשיו, יש הבדל בין להגיע לתוך העולם של הבן אדם, ובין להגיד לבן אדם, תקשיב, ב-NLP אומרים שאתה צריך ייצוגים פנימיים, אז בבקשה תפסיק לדבר במילים מופשטות. זה המקום. כאילו, תסלחו לי, סר, אני כזה, אני לא פוליטיקלי קורקט, אני אומר פידבק שאני רואה. אל תיפגעו ואל תעלבו ממני, פשוט תלמדו. אז אני אלך רגע איתה, אז אמרתי לה... אז בואי, אז אני אראה לכם עליה, נכון? יש לנו... שנייה, יש לנו עדות, שהיא מדברת מאוד מופשט. אז אני רוצה לראות את זה בעצמי, כי זה רק העדות של מירה, שזו עדות חשובה, אבל אני רוצה לראות בעיניים שלי. קצת להוריד אותה למילים... אז אני אתן לה... או, הרי דיבורי. פעם ראשונה שאני רואה את זה, כל האנשים האלה, כבר ויזואלית. אז קודם כל, מה שמירה אומרת, זה דבר מאוד חשוב, התובנה שמירה באה מאוד מאוד גדולה. היא מירה אומרת, רוב האנשים הם ויזואלים. פתאום היא ראתה דיבור פנימי. האם זה הגיוני לפי מה שהיא אמרה שמדברת, הרבה מופשט? זה הגיוני, נכון? היא מדברת, זה מעולה. אז אם אני רוצה להיכנס לייצוג הפנימי של הדר, אז אני צריך לבדוק את הדיבור הפנימי. אבל אני רוצה רגע לבדוק את זה, אפשר? עכשיו, השאלה שאנחנו נשאל זה, בעצם אנחנו ננסה להבין, ננסה להבין מה קורה לבפנים, ואם אתם רואים את העיניים של הלוחות הכל נתונים, גם אם אתם לא זוכרים מה כל דבר אומר, השאלה שאתם צריכים לשאול היא שאלה מאוד פשוטה, מה קרה עכשיו? לאן הלכת רגע? איך את יודעת כעת, כשאתה מדברת איתי? אז תוכל קצת לספר לי שלום. תודה, בסדר? כמו כולם? כן. קצת איזה מיני שזה בועה סביבנו, תוכל לשכוח ממנו. אז מה רצית לעשות?
זה לא יהיה מאוד ארוך, זה יהיה פשוט. אז מה לך רוצה את הסיבה? יש לי המון כלים, יש לי המון ידע, ואני מחפשת את, את הדבר הזה, יעזור לי, או ידחוף אותי, או ייתן לי את הדרך לצאת החוצה עם הדבר הזה, את הכלי הזה, את היכולת הזו לצאת לאן לצאת. אוקיי. אז שתי שאלות. אחד, איך את יודעת שיש לך הרבה כלים? למדתי, אני משתמשת איתם, אני מדברת עם אנשים ואני רואה שכל פעם דמה אני משתמשת במשהו אחר. עצרו, שמעת את הרואה? היא עכשיו אמרה אני רואה. כן, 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 רק צריך בסבלנות. אז מה את רואה בדיוק? שנייה, להגיד לה לראות זה אחרת מאשר לתפוס אותה כשהיא רואה. לראות זה סיטואציה, לראות סיטואציה. אוקיי, זה, הכל בסדר. אתם לומדים פה. אוי, שלום. אימא. סליחה. היום. אז מה את רואה עם אנשים? מה שאני רואה, אני שומעת, אני פשוט חושבת עם אנשים ומספרים לי, סתם שיחת חולים יכולה להיות, ופתאום אני מוצאת את עצמי שאני כאילו מטפלת, מייעצת. אז יכולה לספר לי איזו סיטואציה אחת כזאת שייעצת בטיפה? זה בדיוק הסיטואציה שנתתי לה, שפגשתי, אני מעצבת פנים, ולפני מספר שנים הייתי... אם היא מעצבת פנים, הסבירות שהיא לא ויזואלית היא מאוד נמוכה. אלא אם כן מעצבת פנים ממש גרוע. ונפגשתי עם קבלן, מה היה הצבע השיער שלו? צבע. איך את יודעת? ראיתי, אני רואה. יופי. זהו. נכון? היא עכשיו הולכת לספר לי הרבה מילים, וזה הבעיה. הבעיה שיש המון מילים, וכל מילה מביאה ייצוג. אבל אם אני רוצה עכשיו לדעת מה קורה לה מתחת, שוב פעם, לא כל הייצוגים יהיו חשובים, אז אני רוצה לדעת, הוא יותר גבוה ממך או יותר נמוך ממך? איך את יודעת? רואה אותך מולך, והקול שלו, הטון דיבור שלו, איזה טון יש לו? קול, טון גברי. את יכולה לעשות את זה? קפה קול. קפה קול. אוקיי, אז אם היא לא יודעת להגיד לי, אני יכול לתת לה כל מיני דוגמאות, ואז שאלת אותי אם היא נותנת את התשובה הנכונה, אני פשוט אבדוק לפי התשובה שלה. אז... בשנייה, אני אתן כמה דברים. אתה יכול להגיד משפט? תגיד משהו סתם. מה עניינים? אחד. אתה יכול להגיד לי משפט? כן, שלום לך. אתה יכול להגיד לי משפט? אני קם כל בוקר. מי מהם? אתה. אני. כמובן, זה תמיד אני. אוקיי. אז רגע, כשאת ישבת מולו, את רואה את עצמך דרך העיניים שלך, או שאת רואה... אני רואה אותו דרך העיניים שלי. את רואה את עצמך או לא? אני רואה את השולחן, אני רואה איפה ישבנו. איפה הוא ישב? הוא ישב פה או פה? ישבנו בצורה הזו, צפון דרום, בהר קפה בהרצליה, אני רואה בדיוק את המקום, אני רואה את הסיטואציה, מריחת הרחוב. אז קודם כל, היא לא חייבת לעשות ככה עם העיניים. יש עוד, הוויזואלי זה גם כשאנחנו עושים די פוקוס. קשה קצת לראות את זה, אבל פשוט רואים. מה זה די פוקוס? די פוקוס זה שה... כן. סוג שאתה כאילו תורא של בן אדם פלנק, שהוא כאילו לא איתך, פתאום רואה לא איתך כזה. בוהה. בוהה, בדיוק. זה גם כן, אז העיניים באמצע וזה עוד משהו. אבל פחות חשוב לי התנועות עיניים, זה הדבר היחיד שחשוב לי זה שהיא נכנסה רגע פנימה, ושימו לב שלא מעניין אותה כל זה, היא רוצה להמשיך קדימה. נכון. לפעמים אני רוצה לעצור אותה. כי אני עוד פעם רוצה לדעת. כי את טוענת שיש לך כלים, איך את יודעת? אולי אין לך כלים. תכף יש לי את התמונה, איתו, עם עוד אנשים, בטח יש לה עוד תמונות כאלה. אני נפגשת עם אשתו של אשתו. כל מי שנפגש עם אנשים יש לו כלים? עם כל בן אדם שאני נפגשת, יש לי משהו לתת. זה כאילו שאני, אני מרגישה שכאילו אני מגיעה למצבים מסוימים או לאנשים או למפגשים כדי למסור משהו. זה מה שאת מרגישה. זה מה שאני מרגישה, וזה מה שקורה בשטח. אוקיי, אז א', זה לא נשמע לי כמו כלים.
זה נשמע לי כמו שיש לה מה למצוא, זה קצת אחרת מאשר כלים. לא, אבל זה כאילו אני משתמשת כל פעם במשהו אחר, זה לא שזה... אז אתה יכולה לתת לי דוגמה של משהו שהשתמשת בו? דרך אגב, את כן צודקת, מהירה, באמת היא אבסטרקט, אני יכול לדבר על זה, וצריך להוריד אותה קצת למציאות בשביל לראות מה קורה שם בשביל... שוב פעם, אני לא יודע מה המטרה, אין פה כרגע בדיוק מטרה, אבל אני כן רוצה שתראו את הייצוגים. העניין הוא שאני שומעת, אני מקבלת מהאנשים אינפורמציה. את שומעת? שומעת אותם מספר משפטים על עצמם, מאיפה הם עושים, אני עוסקת כרגע בנדל"ן, אז אני שואלת המון שאלות ענייניות. תוך כדי הם מספרים לי סיפורים, ומהסיפורים הם נותנים לי את החיים הפנימיים שלהם, על ויכוחים, על מצבים, אנשים, נמצאים. אז בואי תחשבי רגע על חיים פנימיים שמישהו נתן לך. נכון? כי אם היא אמרה חיים פנימיים, אז מה חייב להיות לזה? ייצוג. ייצוג, זה כל מילה חייב להיות ייצוג. כלומר, יכול להיות שהיא מדברת על הרבה חיים פנימיים, אבל כאילו כל מה שאתם צריכים לשאול את עצמכם של לעשות את העבודה הזאת, זה רק מה חייב להיות שם, אם מה שהיא אומרת זה נכון. נכון? אני יכול לשאול אותה, באופן כללי, לא יודע, אני יכול לשאול את השאלות במילים שלי, אבל אם היא אמרה חיים פנימיים, אז היא יודעת מה זה חיים פנימיים. אני לא יודע מה זה. האם זה חשוב שאני אדע? זה לא כל כך חשוב שאני אדע. חשוב לי כרגע לחבר אותה לייצוג שלה. רק שמישהו נותן לך חיים פנימיים, איך את יודעת שיש לך חיים פנימיים? שמישהו אשכרה נתן לך חיים פנימיים? אני מדבר על מה שהוא עשה בחיים, אני מדבר על הזוגיות שלו. אבל מתי בשלב שבו הבנת שצריך להפסיק להקשיב לו ואת יכולה כבר להתחיל להגיד לו משהו? אני חושבת שאחרי מספר משפטים, אני כאילו זורקת משפט. אז תעצרי שנייה, לפני שאת זורקת משפט, הוא אמר מספר משפטים, תחשבו לה על מישהו כזה. שנייה אחת לפני שזרקת משפט, איך ידעת שיש לך מספיק? אמרת לך משפטים, ראית אותם, שמעת אותם, הרגשת, ראית איזו תמונה של החיים שלו, אמרת לעצמך משהו? אני חושבת דוגמה. כן, השאלות שלי בעדינות מכריחות אותה להתחבר לתוך הסיטואציה. נכון, היא אומרת, אני מקשיבה, ואז באיזשהו שלב אני... מפסיקה להקשיב, אני מתחילה לתת. נכון, שימו לב, אני עובד אחרת, אני לא מחכה ואז אני הולך להגיד לה, אבל כך היא עובדת, היא מקשיבה, שומעת, קולטת חיים פנימיים ואז נותנת. אז עכשיו אין הברירה, מירה בעצמה היא חייבת לתת לי דוגמה, בסדר? כי השאלות שלי מאוד מסוימות, מאוד מפוקסות. אני יודע מה אני רוצה, אני רוצה לחבר אותה לחוויה, אני רוצה לחבר אותה למציאות שלה, לייצוג הפנימי שלה, אוקיי? אני רוצה להגיד שהפגישה שנעשתה אחרי 7 דקות של שיחה, אז כאילו נתתי וביקשתי סליחה שאני פשוט אומרת, ואמרתי דעתי, ואז הוא אמר לי... עצרי, עצרי. לפני זה, איך ידעת שהגיע הזמן להתחיל להגיד? זה לא שידעתי, זה פשוט יצא, כאילו... אז תתת אותך שנייה, משהו שיצא ממך, עכשיו משהו שיצא זה אומר שהיא לא מודעת לזה. זה תת מודע. היא לא בשליטה, זה קורה לה. לכן היא גם לא יכולה לשנות את זה. ולכן גם כל העטפות מוסר של כולנו לא יעזרו. כי היא הולכת ופתאום היא רואה את השוקולד והשוקולד מתקיף אותה. נכון? אין הברירה. או פתאום היא שומעת מישהו אומר משהו, היא חייבת להגיד. אין הברירה. היא חייבת להגיד את הדעה שלה, אין הברירה. אחרי זה היא אומרת, היא צריכה לשתוק. אבל אין הברירה. אין הברירה כי היא מנהלת את ההצגה, היא לא הבוס. אני רוצה כרגע להתחבר לעולם בתוכה שמנהל את ההצגה. אז מה קרה? אני יכולה להגיד לך ש... מה שנפתח שם, עכשיו שאני פשוט, אתה מדגדג מזה, אני חושבת שהוא נתן משהו מהרגש, הוא נגע משהו ב... מדגדג, זו מילה של? כנסתטי. ואז הוא נתן משהו מהרגש. יפה, אנחנו קצת צריכים להיכנס לעולם שלנו. ואז הסתר עוד בנימניה, בפסטה ככה. ואז מאוד מאוד, כאילו משהו נפתח אצלי, ואמרתי את מה שהיה לי להגיד. אז בעצם מה שאת אומרת, אם אני רגע סיפור ארוך קצר, את אומרת שמישהו מדבר, אומר כמה משפטים, אומר כמה משפטים, מתי שהוא המשפטי על החיים שלו, את שואלת שאלות? אומר כמה דברים, כן. ומתי שבאיזשהו שלב, משהו ברגע שלו, הוא מתחיל להביא משהו מהרגש. וברגע שהוא מתחיל להביא משהו מהרגש, מה קורה בפנים אצלך? אצלי גם, כאילו, פשוט כזה, כאילו איזשהו תדר לתדר, או גל לגל, כאילו משהו מתחבר אצלי, ואני... ואמרתי משהו, ומשם התחל זה, ואז הוא אמר לי, צריכה לעסוק במשהו אחר, כאילו, את בטוחה שאת עוסקת בטוח, אז איך להתבקש, אני?
אז רגע, אז עכשיו כל השאר שוב פעם, תראו, לא מעניין אותי הכל מה שהיא אומרת. אני יכול לשאול אותה, איך את יודעת שהוא אמר לך את זה? אולי הוא אמר משהו אחר, אולי אמר את אידיוטי. אני עוד שומעת את זה, זה כאילו... מעולה, אני עוד שומעת את זה, שימו לב יחסה, אני עוד שומעת את זה, אני רואה אותו, זה הייצוגים. כלומר, זה מה שבנדר אמר בהתחלה, אנשים עושים ייצוגים פנימיים. הצלחתי לשכנע אתכם? אז על פי ייצוגים האלו היא פועלת כל הזמן. בדיוק. היא שומעת אותו אומר לה, ואז היא אומרת, אני לא צריכה לעשות את זה, אני צריכה לעשות משהו אחר. ואז היא שומעת את הקול שלו, איך את יודעת שאת צריכה לעשות משהו אחר? מי אמר לך? אני שומע את אבא שלי, אני שומע את אמא שלי, אני שומע את הבן אדם הזה, וגם את הבן אדם הזה. כן, או לא, או שאני רואה את עצמי נכשל, או שאני רואה את עצמי מצליח. נכון, אבל זה שאומרים לה, צודקת, היא מאוד אודיטורית, היא מאוד מקשיבה, היא מאוד שומעת, אבל היא גם מאוד רואה. דרך אגב, כשאת מעצבת, ייצור פנים, מה את מעצבת? דרך אגב, יש לי עכשיו אולי איזו הרגשה מעניינת. את יכולה לראות קליניקה שאיצה? כן. תלת ממד? כן. צבעוני? כן. את יכולה לנוע בתוך זה? אני יכולה לנוע. כן. אין שום בעיה. אני אפילו צריכה להרים את העיניים. כי זה כל כך זמין לה. זה חייב להיות. אתם מבינים למה זה חייב להיות? כי היא מעצבת פנים. יכולת לעצב פנים שלא רואה? אין דבר כזה. אני ניסיתי פעם לעצב פנים, וזה היה מאוד קשה, לא ידעתי מה לעשות, כי העיצוב פנים שלי, הוויזואליה שלי די גרועה. מה שעשיתי, הייתי בבית והייתי צריך לצבוע, ולא ידעתי איך צבעים נראים, אז לקחתי קיר לבן, וצבעתי אותו באיזה 5 צבעים שונים, והשארתי אותם במשך שבוע, שבועיים אפילו, עד שהצלחתי להבין איזה צבע אני אוהב. לא הצלחתי לדמיין מה קורה. אז ניסיתי לעשות לעצמי איזה עזר חיצוני. את חייבת? סתם לימוד בשביל לא לצבוע. אני עושה את זה ללקוחות. ללקוחות. אבל את יכולה לדמיין איך זה יראה בטורקיז? לי אין מושג, סתם אמרתי את המילה טורקיז, אני לא יודע מה זה טורקיז. את יכולה לראות את זה בכחול? כן. בוורוד? היא יכולה לראות את זה בכל צבע. זה כלי חשוב גם לעצבת פנים? מאוד. שאני, אם אין את הכלי הזה והולכת ללמוד עיצוב פנים, היא אומרת, אוף, זאת היא כל כך טובה, ואני לא. למה? כי לה פשוט יש כלי, נורא קל. פשוט מדמיין, טק, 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 זה מתאים, זה לא מתאים, זה לא מתאים. בשביל לעשות זה מתאים, זה לא מתאים, היא צריכה ייצוג פנימי. אבל בעצם, את גם יכולה לעצב מה קורה עם הסדר הזה, נגיד קטן בחצי? פשוט לא. ואם היה פה משולשים בצדדים? אין לה בעיה. זה היא שולטת. מי עוד שולט אין לו בעיה שיצביע? יש לי, אני לא יודעת כשאתה אומר לו זה. אני כל הרגע ראיתי על פתיח, כבר בא לי. כבר בא לך. מעולה. מי לא לגמרי מבין מה זה הסיפור הזה שהיא מדברת עכשיו על זה, תמונות צבעים? תצביעו גבוה. איזה דבר. אני גם לא. רגע, רגע, בלי כולם. אין כולם. יותר... אין כולם. אין כולם. אין כולם. את יכולה לתת דברות? בכחול? בסגול? רגע, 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 מירה. אבל תשאלי אותי, מאמינה לי? אני אסתכל? אבל כולם יכולים לראות. אני לא יכול. אז יש לנו רק צבעים כאלה בעוד בעיה. הנה, את אומרת לי קיר בוורוד, כל מה שאני רואה זה קיר בלבן. מבטיח לך. אתה לא יכול לדמיין. לא מצליח. הנה, עכשיו דמיינתי את פנתר הוורוד. זה מה שדמיינתי עכשיו. יש לי פנתר וורוד שדמיינתי אותו לרבע שנייה, ויש פה קיר לבן. איך זה קשור לזה? קודם כל, קשה לי לראות כי אין לי עדיין ילדים, אז אני לא יודע איך הם נראים, אבל מעבר לזה התשובה היא שזה באמת קשה לי. יש עוד מישהו כמוני או שרק אני מוזר ש... כן, תצביעו, גבוה. כן. עכשיו, זוכרים שדיברנו על הוויכוחים בין אנשים, ועוד דקה אנחנו יוצאים להפסקה. כשאני בא איתה לקנות משהו, נגיד אני בעלה, בסדר? והיא אומרת לי, הראית הזה ממש יתאים בבית. ואני אומר, בית, בית, איך הבית שלי נראה, איך, ראית? ואז היא כבר אומרת, לא, אולי זה. והיא כבר שמה את הכל במזיזת הרהיטים, יש לה בראש. סיטואציה, אבל אמיתית מהחיים זה קרה. זה קרה. הלכתי לכמה חנויות, אספתי פריטים, שידעתי שזה מתחבר לי, ולי כאילו, מה פתאום, לקחת את זה, לקחת את זה, כאילו, איך, בחיים זה לא זה. זה הגיע הביתה, וזה פשוט היה ההרמוניה. זה לא משנה, זה כאילו משהו קטן ב... היא מדמיינת שוב. עכשיו תראו את הדבר יפה. זה בעל מנומס. תראו את הדבר יפה. תראו את הדבר יפה. היא מדמיינת כל הזמן, והיא עלתה פה לבמה בגלל שהיא לא מדמיינת. כן? אז רק תראו שפעמים אנחנו לא יודעים. הלקוח תמיד צודק. אנחנו עדיין רק לא יודעים למה. אוקיי? אז תודה רבה. חבר'ה, אתם לומדים כמה דברים חדשים פה? אז יאללה, לכו, איך אתם יודעים שאתם הולכים לאכול עכשיו? גמרת, שמענו אותך.
ואחרי זה נהנג, בדילי, עם אוויר, עם הכי במשרה שאני...